זה בית החולים קפלן? שלום, אפשר לדבר עם אלנה גורביץ'? שלום אלנה, זה אני. את זוכרת, נכון? ב8:30 במסעדה על יד רחוב מזל דגים ביפו. אני לא אוהב לחכות. אני עומד על יד מגדל השעון ביפו. בשעון שלי השעה 7:45, וגם בשעון על המגדל השעה 7:45. להתראות. אני מקווה שהיא יודעת איפה המסעדה. מעניין מי בנה את המגדל. את המגדל בנו הטורקים בשנת 1906. הסולטן עבדול חמיד השני קיבל את המגדל במתנה. על המגדל יש ציורים. הציורים מתארים את יפו. מעניין. אני מקווה שאלנה יודעת איפה רחוב מזל דגים. אני לא רוצה לחכות. סליחה אדוני, איפה רחוב מזל דגים? רחוב מזל דגים, אתה הולך ישר ואחר כך פונה ימינה. תודה. בבקשה. אלה המילים שכדאי לכם לזכור. ציור, מגדל השעון, מחכה, מקווה, מגלה, עומד, בונה. תרגיל מספר 1, בניין פיאל, גזרת למ"ה, בזמן הווה. אני מקווה שאלנה יודעת איפה רחוב מזל דגים. אני לא רוצה לחכות. מקווה, לחכות. בפעלים שבהם האות השלישית של השורש היא ה', בשם הפועל היא הופכת לוו תו, מבלה לבלות. ונטיית בניין פיאל למ"ה בהווה היא מחכה, מחכה, מחכים, מחכות. כתובת הפועל בזמן הווה. אני לא אוהב לחכות. הרבה זמן. אני מחכה הרבה זמן. את רוצה לקוות לטוב. את מקווה לטוב. אנחנו צריכים לחכות לרות. אנחנו מחכים לרות. הן אוהבות לבלות בתל אביב. הן מבלות בתל אביב. הוא יודע לבלות הרבה. הוא מבלה הרבה. תרגיל מספר 2, נולד, נולדתי. אני נולדתי ב-20 בספטמבר 1953. קודם פגשתי את מיכאל, אחר כך יורי נולד. הנטייה של הפועל נולד בעבר היא נולדתי, נולדת, נולדת, נולד, נולדה. כתובת הפועל בזמן עבר בנטייה הנכונה. מתי בן גוריון נולד? ב-1886. בן גוריון נולד ב-1886. דן, מתי אתה נולדת? בפסח. אני נולדתי בפסח. רות, מתי אמא שלך נולדה? לפני 40 שנה. אמא שלי נולדה לפני 40 שנה. אמא, מתי נולדתי? בקיץ.
את נולדת בקיץ. איפה הרצל נולד? בבודפשט. הרצל נולד בבודפשט. בלצר. שלום. כן, אתה רוצה כבר להזמין? לא, אני מחכה לאשתי. סליחה, איך קוראים לסלע שם בתוך הים? סלע אנדרומדה. תודה. אנדרומדה, הנסיכה מהמיתולוגיה היוונית. גם היא חיכתה וחיכתה לפרסאוס, ממש כמו שאני מחכה לאלנה. שלום! שלום. מי חיכתה? על מי אתה מדבר? אנדרומדה חיכתה. פוסיידון, מלך הים, קשר את הנסיכה לסלע. מפלצת גדולה שמרה על הנסיכה. אבל הנסיכה חיכתה לפרסאוס. היא אהבה את פרסאוס, היא ציפתה לו. והוא בא? כן, הוא בא. אבל אני חיכיתי וחיכיתי, ואת לא באת. אנדרומדה חיכתה הרבה זמן, אתה חיכית רק חצי שעה. אבל את יודעת שאני לא אוהב לחכות. מה לעשות? אני רופאה, אני לא נסיכה. ניסיתי לבוא בזמן, אבל פתאום בא חולה עם כאב ראש. אחרי שהחולה הלך, באה גברת עם ילד חולה. לא חשוב. מזל טוב. מזל טוב. אני רעבה. בלצר. ערב טוב. ערב טוב. ערב טוב. אנדרומדה חיכתה. אתה חיכית. לפעמים כדאי לחכות. מה אתם רוצים להזמין? מה יש לכם בתפריט? מנה ראשונה, מרק או סלט. מנה שנייה, דגים או בשר. מנה שלישית, גלידה, עוגה, סלט פירות. רגע, אנחנו רוצים לחשוב. בבקשה. מה את רוצה? קודם אני רוצה מרק. מה לפני המרק? לפני המרק אני רוצה שמפניה. אחרי המרק? אחרי המרק אני רוצה דג. דג? את אוהבת דגים? אני לא ידעתי. טוב, אנחנו נשואים רק 15 שנה. אלה המילים שכדאי לכם לזכור. אשתי, סלע, נסיכה, מלך, מפלצת, גיבור, מצפה, מנסה, מזמין. תרגיל מספר 3, לפני, אחרי. לפני המרק אני רוצה לשתות שמפניה. אחרי המרק אני רוצה דג. לפני אחרי לפני שם העצם, אחרי שם העצם. לפני המרק, אחרי הארוחה. הוסף את מילות הזמן לפני או אחרי במשפטים הבאים. אני רוצה לאכול מרק גלידה. אני רוצה לאכול גלידה אחרי המרק. מישה רוצה לנוח. עבודה. מישה רוצה לנוח אחרי העבודה.
הלנה רוצה לקנות סמלה מסיבה. הלנה רוצה לקנות סמלה לפני המסיבה. הסטודנטים הולכים שיעור לקפטריה. הסטודנטים הולכים לקפטריה אחרי השיעור. בארץ ישראל היו טורקים בריטים. בארץ ישראל לפני הבריטים היו הטורקים. תרגיל מספר 4, בניין פיאל, גזרת למ"ה בזמן עבר. חיכיתי, ואת לא באת. ניסיתי לבוא בזמן. הנטייה של בניין פיאל, גזרת למ"ה בזמן עבר, היא חיכיתי, חיכית, חיכית, חיכה, חיכתה, חיכינו, חיכיתם, חיכיתן, חיכו, חיכו. אמור בזמן עבר. הוא מחכה הרבה זמן. אתמול. אתמול הוא חיכה הרבה זמן. רות מקווה לראות את ההצגה אוטלו בהבימה. אתמול. אתמול היא קיוותה לראות את ההצגה בהבימה. דן ואורי בחופש הגדול מבלים כל יום. לפני שנה. דן ואורי לפני שנה בילו כל יום. כמה זמן אתה מחכה? אתמול? אתמול, כמה זמן חיכית? אני מבלה נהדר. בקיץ לפני שנה. בקיץ לפני שנה ביליתי נהדר. היא מנסה ללמוד עברית באולפן. היא ניסתה ללמוד עברית באולפן. עכשיו אפשר לומר עוד פעם מזל טוב. מזל טוב. מיכאל, אני אוהבת אותך. לזה כדאי לחכות 15 שנה. ואתה? אתה אוהב אותי? אף פעם לא אמרת אני אוהב אותך. אמרתי. מתי אמרת? לפני 15 שנה. 15 שנה זה הרבה זמן. ועכשיו, אתה אוהב אותי? אני אוהב אותך. עכשיו אני צריכה לחכות עוד 15 שנה כדי לשמוע אותך אומר לי אני אוהב אותך? מזל טוב. תודה, מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. תודה. תודה. אלה המילים שכדאי לכם לזכור. שבע, עוד, פעם, עוד פעם, אף פעם, אומר. תרגיל מספר 5. את, אותי, אותך, אותו. אני אוהבת אותך. ואתה? אתה אוהב אותי? כן, אני אוהב אותך. אותך, אותי, אותך. והנטייה היא אותי, אותך, אותך,
אותו, אותה, אותנו, אתכם, אתכן, אותם, אותן. קניתי את הספר של ביאליק בחנות ספרים חדשה. קניתי אותו ב-30 שקלים. את הספר, אותו. ענה על השאלות. השתמש במילת היחס את בנטייה הנכונה. עמי, מתי ראית את דן? אתמול. ראיתי אותו אתמול. איפה מיכאל צייר את התמונה של הכלב? בלשכת העבודה. מיכאל צייר אותה בלשכת העבודה. הלנה, איפה קנית את החולצות? בשוק באשדוד. קניתי אותן בשוק באשדוד. יורי, מתי שמעת את השירים האלה? לפני חודש. שמעתי אותם לפני חודש. בוריס, איפה שמת את הספר של אסימוב? על השולחן. שמתי אותו על השולחן. על יפו. הלנה ומיכאל בחרו לחוג את יום הנישואים שלהם במסעדה ביפו. יפו היא עיר של ישן וחדש, זו אחת הערים העתיקות ביותר בישראל. כאשר כבש יהושע את הארץ, הוא כבש גם את יפו. כבר אז היא הייתה עיר נמל. יונה הנביא שמנסה לברוח מהאל יורד לנמל יפו ושם עולה על אונייה. אל הנמל הזה הגיעו יהודים רבים, עולים חדשים, הבילויים, העלייה הראשונה, העלייה השנייה ועוד. הסלע הנראה פה נקרא סלע אנדרומדה, נסיכה מן המיתולוגיה היוונית המחכה לפרסאוס האהוב שלה. לפני כמה שנים שחזרו את יפו העתיקה ובנו בה גלריות יפות וחנויות שבהם מוכרים תמונות, תכשיטים, עתיקות, מטבעות מתקופות שונות ועוד דברים רבים. יפו מצטיינת גם במסעדות הדגים, שבהן ניתן לאכול דגים שזה עתה הביאו אותם הדייגים היוצאים אל הים התיכון מדי יום ביומו.